שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים, איתכם שוב יגאל מיגאל סמט טויז. וואו, גיק פיול כבד במיוחד של חודש נובמבר 2016, באמת יש פה משקל. טוב, אין מה לחכות, בואו נפתח נציץ פנימה. אוקיי, מקווה שכלום לא ייפול. כן, דברים הולכים ליפול. זה קשור משהו אל Guardians of the Galaxy 2. כמובן שאנחנו מקבלים חוברת שמספרת על המוצרים שיש בפנים, אבל אנחנו לא רוצים לספיילר, אז בואו נמשיך הלאה. אוקיי, חוברת Geek Fuel. מעין מגזין שלהם שמספרים קצת פה על כל מיני דברים, מנסים למכור לנו עוד. כל מיני דברים מגניבים הייתי אומר. אוקיי, טוב, תודה. נקרא את זה אולי, אולי לא. ואנחנו מגיעים ישר לחולצה. כבדה. וזאת חולצה מאוד מגניבה. מפיוטורמה, ייי! יאללה בוא נלבש! הופה! תראו איזה יופי! מגדים, נכון? חולצה מאוד מאוד כיפת, אני אוהב את הצבע האפור הזה, האפור כהה, לדעתי הוא הרבה יותר יפה מאפור בהיר, ורואים היטב את הרובוט החמוד שלנו. ומה עוד יש לנו כאן? פרקטי ליבוש, ואני מאוד אוהב את הייצוב הזה. יש לנו פה ממש את הקולטת של ה... also mix one and one, שזה מתייחס דווקא ל-Guardians of the Galaxy, החלק הראשון. ויש פה גרביים, ומה שמגניב בגרביים האלה זה שאפשר לעשות אותם כסט שהם נראים אותו דבר. בעצם גרב אחד אתם רואים, יש לו את רוקט רקון ויש גם על גרב שנייה, אבל במקום השנייה אפשר גם לשים פה, רגע צריך לשחרר אותם, את גרוט. I am גרוט. אז גרביים מאוד חמודות, שנייה, הנה ראית פעם גרביים שנמכרים בשלשות? כדי שתהיה לך אלטרנטיבה, אז היום ראית, ולשם שינוי יש לי תחושה שהגרב הזאת אפילו תעלה עליי. עוד משהו מגדיל שאנחנו מקבלים פה זה שילוב כזה, של בעצם הסמל של Geek Fuel עם אינדיאנה ג'ונס, אתם רואים? כאשר אנחנו קיבלנו את הגרסה עם הסק, ויש גם גרסה... עם הפסלון. מי שזוכר את הסרט הראשון של אינדיאנה ג'ונס, הוא החליף שם את השקית חול עם פסלון כזה שהוא רצה לגנוב, זה לא הסתדר. זוכרים את הסצנה הגדולה הזאת שכדור מאבן רודף אחריו, אז זה משם. ואנחנו קיבלנו את הדגם הפשוט יותר, ויש גם דגם נדיר שמופיע 1-40 ששם יש את הפסלון במקום. בואו נפתח את האמת, סיכה די נחמדה עם הרובוט שלהם והכובע והשק, מה שכן אין בדיוק על מה לשים את זה כי אנשים לא בדיוק מכירים את זה, זה כן, אבל כסיכת מתכת זה נחמד. ואנחנו מקבלים כרגיל משחק סטים, יש לנו פה קוד למשחק סטים שנקרא דנדי גלימס או משהו כזה. אוקיי, בסדר, את האמת אני לא ממש מתלהב מהמשחקים האלה, הבן שלי נורא אוהב אותם. ואחרון חביב שזה דואו, וזה דואו נורא נורא יפה. אז אנחנו מקבלים בעצם לא ספל אחד, אלא שני ספלים בחבילה הזאת. אחד מהם, אני מוציא ככה בעדינות, זהו ספל של וונדר וומן. מגניב. והשני, זהו ספל... זאת הסיבה אגב שהקופסה הזאת היא כל כך כבדה. של בטמן, וזה ממש ממש ספלים יפים. לחיים! אז חברים, זאת בעצם הייתה קופסת Geek Fuel של נובמבר 2016. קופסה בסדר, אני חושב שהספלים זה מה שהציל את הקופסה הזאת, אני חושב שהספלים האלה פשוט פשוט יפהפיים, וזה שזה מגיע לא אחד אלא זוג, נראה ממש טוב. מאוד אהבתי את החולצה, יש שם שינוי גרביים שעולים עליי, זה כבר חדש. הסיכה ככה בינונית, אבל סך הכל קופסה לא רע, לא הכי טובה, אבל בהחלט לא בין הרעות. אז חברים, תגידו לי בבקשה בתגובות למטה, מהם המוצרים שאתם אהבתם, וביותר בקופסה הזאת, אני אשמח לקרוא את התגובות שלכם. וחברים, זכרו, אם אתם רוצים להצטרף לאחת הקופסאות של Geek Fuel או Loot Crate שאני רשום עליהם, יש לינק בפירוט של הסרטון, ואם אתם נרשמים דרך הלינק הזה, אתם מקבלים $5 הנחה אם אני לא טועה, וגם אני, שזה אגב יכול להיות מאוד נחמד. אם אהבתם את הסיקור שלי בבקשה שימו לייק, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים. כאן אתכם יגאל מיגאל סמט טויז, תודה שהייתם איתי וניפגש בסיקור הבא. לחיים.